יבוא מס דף פי היי. אנחנו מתחילים בנקודותיים אחרי שליש העמוד בערך. שניות מדברי סופרים. באו מני בני בירם הרב שישס. שנייה לבעל ולא שנייה ליבא. למשל, שני אחים. מהאב אחד ולא מאותה הם. סבתא של הבעל, הבעל, האדם התחתן עם הסבתא שלו, שהיא אסורה עליו מדברי סופרים. סבתא רבא. ולא שניו ליום. כשהוא מת, היא נפלה ליבום לפני אחיו, היא מותרת לאחיו, גם מדרבנו. יש לה כתובה מיבם או לא? מה צדדי הספק? כיוון דאמר מר כתובתה על נכסי בעלה הראשון, כל יבמה, מאיפה לוקחת כתובה מנכסי בעלה הראשון? והיא מנכסי בעלה הראשון אין כתובה. משנה אמרה שבאיסור דרבון עונן לה לא כתובה, לא פירות, לא מזונות ולא בלעות. ליטלה. עוד דילמה, כיוון שתמיד יבמה, אילו די כיוון, דאילו ליטלה מראשון. תקינו לרבנן משני, למה? כדי שלא תקרע בעיניו ולהוציאה. אז גם פה היטלה. האם תקנו לבמה כזאת שבעלה הראשון היה אסור לה? אמר לו רב שישס תניסו. כתוב בברייתא, כתובתה נכסי בעלה הראשון, ואם הייתה שנייה לבעל, אפילו מיבם אין לה. מפורש כתוב בברייתא שאין לה כתובה. אז את הספק פשטנו. עכשיו הגמרא שואלת פירוש בברייתא. מה זה אפילו מיה? ואם הייתה שנייה לבעל, אז אפילו מהיבם אין לה. בכלל, דהיקה אחרת שיש לה מהיבם. בכלל, דהיקה דהית לה מהיבם. כאילו, אם היא הייתה שנייה, אין לה מהיבם. ומי כן? אומרת, אז זה הגמרא חיסור ומחס והכי קטני. כתובתה נכסי בעלה הראשון. והיא להית לה מראשון, תקינו לה משני. ואם הייתה שנייה לבעל, אפילו מיבם אין לה. בא מני רבי אלעזר, אומר רבי יוחנן, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, יש להם מזונות או אין להם מזונות? במשנה אמרנו שיש להם כתובה. מה עם מזונות? מבררת הגמרא איך אדם. היא למדיית ותותי, שיושבת וגרה איתו ביחד. אנחנו ניתן לה מזונות? בעמוד ועוצקאי, מזונות היטלה? אנחנו רוצים שהוא יזרוק אותה. אז ודאי שלא נחייב אותו לתת לה מזונות. הגמרא לא הצריכה שעלה חול למדינת הים. ולא היה לה מה לאכול, לבתה. ולבתה ואכלה. מי? האם כשהוא יחזור היא צריך לפרוע? האם נגיד מזוינה תנאי כתובה נינו? מי דהית לה כתובה? היטלה מזוינה. זה חלק מהתנאים בכתובה. עוד דילמה כתובה עד למשקל ומי פק. היטלה. כתובה שהיא תיקח ותלך ותצא ממנו. זה יש לה. אבל מזוינה לא ניתן לה. דילמה תתעכב גבי לטלה. ככה שאלו, שאל רב לוזר את רבי חונון. אמר לו, ענה לו רבי חונון לטלה. אז הוא שאל אותו, תניה בברייתא יש לה. הוא אומר לו רבי חונון, כי תניה היא לאחר המיטה, שאישה שבעלה מת מגיע למזונות מהנכסים שלו. אית דה אמר, שזה היה קצת אחרת. אמר לי, רבי חונון ענה לרבי לוזר, תניה יש לה. אז שאל אותו רב לוזור, למה יש לה הבעמוד ועוצקאי? אז הוא אומר את הגמרא, ואלו, התניה יש לה. רק ברייתא לא קשה, כי תניה היא לאחר מיתה. טוב, אז הסיכום שבחיים אין לה מזונות. תנו רבון, אלמנה לכהן גדול גרושה וחלוצה לכהן אדיוט. יש לה כתובה, פירות. יש לה פירות, אנחנו נגדיר, אם הוא אכל את הפירות של השדה שלה שלא כדין, כי הרי לבדות אותה הוא לא יהיה חייב, הוא צריך להחזיר לה את הפירות. מזונות, בלעות, כפי שהסברנו במשנה. והיא פסולה. הוא עשה אותה בזה חללה. ובלדה פסול, הוא חלל. וכופין אותו להוציא. שניות מדברי סופרים. אדם שמתחתן עם האסורות לו מדרבנן, אין לה כתובה. לא פירות, לא מזונות ולא בלעות.
והיא קשרה. היא לא נהיית פסולה לכהונו. וולדה כשר. אין לו שום פגם. וכופין אותו להוציא. אומר רב שמעון בן אלעזר. מפני מה אמרו אלמנה לכהן גדול יש לה כתובה? זה מסביר. מפני שהוא פסול והיא פסולה. הוא פסול, למה הוא פסול? כהן שהתחתן עם אסורה לו, אומרים לו, צא, אל תעבוד עבודה במקדוש. עד שתגרש אותה. והיא פסולה, היא נהיית חלולו. או שהוולד יהיה פסול. וכל מקום שהוא פסול והיא פסולה, כנסו את מי? כנסו אותו כתובה. זאת אומרת ככה, היסוד הוא כזה. אישה רוצה להתחתן יותר ממה שהאיש רוצה. אבל כשיש בניסויים האלה תקלה בשבילה, או בשבילו או בשביל הוולד, היא כבר לא לוחצת. ואם בכל אופן הם ניסויים, זה בגלל שהוא אחראי. אז כנסו אותו שהוא ישלם כתובה. מפני מה אמרו שניות מדברי סופרים, אין להם כתובה, כנסו אותה, מפני שהוא קשר והיא קשרה, וכל מקום שהוא קשר והיא קשרה, כנסו אותה כתובה, כדי שתיווצר קטטה ביניהם ותרצה להתגרש. רבי אומר, סברה אחרת, הללו דברי תורה, ודברי תורה אין צריכים חיזוק, והללו דברי סופרים, ודברי סופרים צריכים חיזוק. דבר אחר אומר את הברייתא, זהו מרגילה. באיסור דאורייתא הוא זה שמרגיל ורוצה את הניסויים האלה. וזו היא מרגילתו. איפה שאין הפסדים, היא מרגילה. מבררת הגמרא דוב אורח אמן קטוני לו. היא כדאי אמר רב שמעון בן אלעזר קטוני לו. ומתם כאמר, הוא מסביר את הטעם הראשון שלו. מתם אמרו פסול והיא פסולה. כנסו אותו כתובה מפני שהוא מרגילה. מתם הוא קשור והיא כשרה כנסו אותה כתובה מפני שהיא מרגילתו. היא כדי אמרה, לא, את הדוב אורחר רבי קטני לו. רבי הרי עשה הבדל חריף בין דאורייתא לדרבונו. אז חלוצה קוקה שלי, או חלוצה דרבונו, והתלקטו בה. הדר אמר, כיוון דפסילה מדרבונו, הכוונה, מתרומו דרבונו. זה הכוונה דוב אורחר, תרומו דרבונו. זהו מרגילה וזו היא מרגילתו, ולכן, הוא השם, והוא משלם כסובו. עכשיו הגמרא חוזרת לפי הפירוש הראשון. שרב שמעון בן אלעזר מדבר מצד הסברה של מרגילה, או הוא מרגיל, ורבי אומר שזה תלוי אם זה דאורייתא או דרבנן. מאיקה בין רבי לרב שמעון בן אלעזר. אומר רב חסדא, ממזרת ונתינה לישראל, איקה בעיניי. מאן דאמר דאורייתא, עונה מדאורייתא, לא קונסים. מאן דאמר פני שהוא מרגילה, כאן במקרה הזה היא מרגילה לי, כבר אין שפה אין שום הפסד. היא לא מפסידה כלום, והוא לא מפסיד כלום. הוולד יהיה ממזר? זה לא כזה הפסד. היא אומרת לעצמה, הבנים שלו הממזרים יכולים להתאר. רב טרפון מצא פתרון לממזרים. איך הם התארו? ממזר יישא שפחה, והוולד שיוולד הוא אוהב את שלו, ואז אבא שלו יוציא אותו לחירות, ואז ממזר יהיה טהור. יהיה לו לילדים כשרים. ואתה אומר, כל זה טוב לרב טרפון בקידושין. אבל לפי שיטתו של רבי אליעזר בקידושין שהוא אמר, הרי זה עבד וממזר, ולד של עבד, ולד של ממזר, שבעל שפחה, ולד הוא עבד וממזר. הוא לא ניתר. אז אם כן, בממזרת ונתינה, היא לא מרגילה אותו, כי יודעת שהילדים שלו יהיו פסולים, הוא מרגיל אותה. אז אם כן, לכולי אלמה, הוא ייתן כתובה. אז אנחנו, אז הוא לא מרגילי ולא מידי. אז מה ההבדל בין רבי לרב שמעון בן אלעזר? אלא אמר רב יוסף, מחזיר גרושתו, היא כבעיניי. אדם שגירש את אשתו, היא הלכה התחתנה עם מישהו אחר, והוא יחזיר אותה. מה אמר דאורייתא, עונה מדאורייתא? לא קונסים. ומה אמר פני שהוא מרגילה? היא מרגילה לי, כי הוולד כשר. אין, אף אחד לא מפסיד פה. שאתה אמר על רבי עקיבא, אני אמר, יש ממזר מחייב אלאבי. אז אם כן, הוולד כאן ממזר, אז הלא מרגילה לי ולא מידי. מה נגיד? איך נסדר את רבי ורב שמעון בן אלעזר גם עם רבי עקיבא?
אלא אמר רב פופה, בעולה לכהן גדול כבעיני. מאן דאמר דאורייתא עונה מדאורייתא, אז יש לה כתובה. ומאן דאמר מפני שהוא מרגילה, כאן היא מרגילה עליה, כיוון שפה אין שום הפסד. מה שבעולה לכהן גדול זה רק איסור עשה. ובינתיים הגמרא סוברת שבאיסור עשה, הוולד לא חלל. אז אין פגם בבנים. שאתה גמרא, או לפי שיטתו לרבי אליעזר בן יעקב, דאמר יש ממזון מחייבי עשה, אז היא לא רוצה לדפוק לו את הילדים, אז לא היא רוצה בנישואין, אלא הוא רוצה, אז הוא לא מרגלי ולא מידי, וצריך לקנוס אותו, אז לפי שתי השיטות, גם לפי הסברה של דאורייתא, הוא צריך לתת כתובה. אלא אמר רב אשי, מחזיר ספק סוטתו היא כביניי. ספק סוטתו זה אדם שאשתו נסתרה אחרי שהוא קינה לה, והוא לא יודעים אם היא זינתה או לא. מאן דאמר דאורייתא, עונה מדאורייתא, כתוב, והיא נטמאה, סורה לא מן התורה. ומאן דאמר מפני שהוא מרגילה, היא מרגילה לי, כי הוולד כשר. שאתה אמרה עולה רבי מתיה, בן חרש דאמר אפילו הלך בעלה להשקוטה ובעלה בדרך עשו זוינו, והוא פוסל אותה לכהונו. אז לא מרגילה לי ולא מידי, היא לא רצה שיפסול אותה. אלו, מה אמר ברב אשי, סוי טובה עדיין, אם יודעים בוודאי שהיא זינתה תחתיו, אז היא כבר פסולה, היא כבר זוינו, ועבלת כושר, אז היא לא מפסידה כלום, זה היא כביניי. עד כאן, דף פי-היי.